טוב, אז שלום, אני אופיר סוויסה ועשיתי את המטלה עם נווה מנו, ואני ונווה הולכים להציג כל אחד בחלקנו מה עשינו במטלה בקצרה ואת התוצאות שקיבלנו. אז אני אתחיל בחלק הראשון, ואני אגיד שבחלק הראשון אנחנו שמנו בעצם את השמות שלנו ואת המספרי תעודת זהות שלנו, ומכאן נמשיך לחלק השני, ששם בעצם עשינו אימפורט לספריות חשובות. אני אגיד כמה דוגמאות של חלק מהם, שאחת מהם זה Accuracy Score, שזה בעצם ספרייה שהמהות שלה זה שהיא דואגת לחישוב הדיוק של המודל, והסטנדרט סקלר, שזה בעצם ספרייה שמשמשת לנרמול הנתונים. קראנו את הנתונים של הטריין והטסט והדפסנו את 5 שורות הראשונות, ועשינו את זה בשביל בעצם להבין מה יש בעצם בדאטה עצמה. עשינו גם קצת ניתוח נתונים ראשוני, שזה בעצם IDA, על הנתונים עצמם, ובשביל זה השתמשנו בפונקציות מסוימות כמו describe לדוגמה, בשביל להוציא סטטיסטיקות על ממוצעים וחציון, ובפונקציית core שלמדנו גם כדי לחשב את הקשרים בין העמודות. בלי קשר, בחלק הזה יצרנו גם גרף עמודות, שהמטרה שלו זה בעצם להשוות בין שיעור ההישרדות לפי מחלקה ותרשים מוגש, שעזר לנו בעצם להראות את ההבדלים בהישרדות אצל נושאים שהם מתחת לגיל 50, זה בעצם הסטטיסטיקות שבחרנו. בחלק 3 הכנו את הנתונים למודל הלמידה בלי סילום, זאת אומרת בחרנו את המאפיינים החשובים, פיצלנו את הנתונים ל-X שזה בעצם המאפיינים, ו-Y שזה תגית ל-Survived, והדפסנו את הנתונים הראשונים של שני הסטים בלי סילום, ולאחר מכן ביצענו על הנתונים סילום עם הסטנדרט סקלר באמצעות ה-Fit Transform, שהוא בעצם בשביל הסט אימון, והטרנספורם לסט הבדיקה, ככה שיצרנו נתונים עם ממוצע 0 וסטיית תקן 1, והמראות של הדאטה פריים של פנדס עזרו לנו בעצם להציג את הנתונים בצורה שהיא נוחה. בקוד בעצם בחלק 3 חיפשנו את הפרמטרים הכי טובים לעץ החלטה ו-KNN בשתי הגדרות, עם סילום ובלי סילום, ובאמצעות ה-Grid Search CV קיבלנו שני מודלים שונים שנוכל להשוות ביניהם. ועכשיו אני אעביר את השרביט לנווה שתסביר על החלקים הבאים. היי, אני נווה ואני אמשיך את ההסבר של אופיר. אני אסביר את חלק 4 ו-5. בחלק 4 הגדרנו את המודל הכי טוב שלנו, שזה בעצם יצא KNN עם סילום, עם ההיפר פרמטרים הכי טובים שנבחרו על סמך הניסויים הקודמים, שזה מטריקס של מנהטן ו-N Agibles של 7. התהליך כלל השוואת ביצועים של מספר מודלים שונים. השתמשנו בקיבוצים שונים של פרמטרים. הדפסנו את המידע על המודל והפרמטרים שנבחרו, כדי להבין את הבסיס להחלטות שקיבלנו. לאחר מכן יצרנו את המודל בעזרת KN Agible Classifier, ואימנו את המודל על נתוני האימון באמצעות הפונקציה Fit. לסיום חלק 4, האימון כבר הושלם בהצלחה, מה שאפשר לנו להיות מוכנים לחזות ולהעריך את הביצועים של המודל על קבוצת הבדיקה בחלק 5. חלק 5 זה בעצם החלק האחרון. ביצענו חיזוי והערכה של המודל על קבוצת הבדיקה. השתמשנו במודל כדי לחזות את התוצאות, והצגנו את 10 התחזיות הראשונות, כדי לתת דוגמה שמייצגת את התוצאות. לאחר מכן, חישבנו את הדיוק של המודל על קבוצת הבדיקה, והשתמשנו ב-Classification Report כדי לקבל נתונים מפורטים כמו Recall, Precision ו-F1 Score. נתונים אלו עזרו לנו להבין את ביצוע המודל בצורה מעמיקה יותר. הצגנו את התוצאות בטבלה מסודרת, מה שהקל על השוואת הביצועים בין הקטגוריות השונות. לבסוף, הראינו את הדיוק של המודל בצורה ברורה, כדי שנבין איך הוא עבד ואיך היו התחזיות שלו. מה שעזר לנו לשפר את ההבנה שלנו על כושר החיזוי של המודל. תודה רבה שצפיתם.